לסיום הערב אני מזמין את גלעד. בבקשה. קודם כל, ערב טוב, אני ממש נרגשת הערב. אני בשם המשפחה, אני רוצה להודות לכל אלה שדיברו ולקחו חלק בערב המרתק והמאלף. והייתי רוצה עם כל אחד מכם להיפגש עוד, כי אני בטוחה שלכם יש הרבה יותר שעות מאשר לי היה עם אבא שלי. ותודה מיוחדת, אני רוצה לומר גם ליוסי, שעמל ללא לאות, כפי שאלי אמר, בהנצחת מורשתו של אבא. ואכן, ככל שחולפות השנים, אנו חשים יותר ויותר עד כמה הוא חסר לנו ולמדינה. הערב גדולים וחכמים דיברו ממני על אבא המדינאי ואיש החזון. אני, כביתו, רוצה לשתף אתכם בפן האחר של אבא. הבעל, האב והסבא, האוהב, החם והמסור. והרי אי אפשר לדבר על אבא מבלי לדבר על אמא שנלקחה לנו לפתע ידי בורא עולם בכ"ז בתמוז תשע"א. הלב מסרב להאמין, והחלל שהותירה אמא רק הולך וגדל, הולך ומתעצם. בדירתה של אמא מצאתי בחדר השינה שלה אסופת ברכות שכתב אבא לאמא ליום הולדתה שחל ב-19 באפריל. זוכרת אני כיצד כל שנה היה אבא שולח לאמא זר שושנים אדומות כמניין שנותיה, ולזר צורפו ברכות שלהן ציפתה אמא בסקרנות רבה. ברשותה של אמא, שבוודאי הייתה ניתנת לערב זה, ובשמו של אבא שלצערנו נבצר ממנו לקחת חלק בערב, אני רוצה לשתף אתכם בכמה מהברכות שהקדיש אבא לאמא. יקירתי אהובתי, יהי היום הראשון בשנתך החדשה כזריחת שחר חדש של כוחות אלומים וגלי אושר, למען ירבו ויעצמו הטוב, היפה והמהנה בכל שנותייך. אהבה וקשר חזק יקלו את המסע וימתיקו אותו. המשיכי יקרה להיות את גאה בכל אשר לך. אני גאה ואוהב ודאי כי בלעדייך לא הייתי מחזיק מעמד. בקרבי פועם אותו הלב, הולמים אותם הרגשות, ויהיה אשר יהיה, אוסיף לאהוב אותך עד סוף החיים. בספרו, סיכומו של דבר, אבא כתב, אם ההיסטוריה תזכור אותי בכלל, אני מקווה שאזכר כאיש שאהב את ארץ ישראל ועמד על משמרתה כל חייו בכל דרך שהייתה לאל ידו.